קצת שמאלה במפה הפוליטית, כי אם אבי גבאי מחפש נקודת אור, דבר אחד טוב בזה שמפלגת עבודה עלולה למות תחת ההנהגה שלו, והוא זה שיצטרך להגיד עליה קדיש, זה שתמיד יש לו כיפה בכיס. אני אמרתי כאן כבר לפני הרבה זמן שזה מה שיקרה, כשמנהיג מחנה השמאל הודיע שהשמאל שכח מה זה להיות יהודי, הודיע שאין יהודי שלא מאמין באלוהים ושלא צריך לפנות אף התנחלות. האיש ימני וקפיטליסט ועומד בראש מפלגת העבודה. אתם יכולים לדמיין שאת הבית היהודי ינהיג הומלס מוסלמי? לא. לא. אז זה המצב עכשיו של מפלגת העבודה המפוארת שהקימה את המדינה. דוד בן גוריון מסתכל עליה ולא מאמין איך היא דרדרה לתשעה מנדטים בסקרים. ואז הוא מבין שהוא עומד על הראש וזה רק שישה מנדטים. זה בכלל... מתמטיקה. נכון. וגם אופטיקה. וזה בכלל לא עניין של ימין ושמאל. אני חושב שגם לאנשי ימין, למתנגדים הכי גדולים של מפלגת עבודה, צריך להיות עצוב כשהם רואים איך קרבות האדירים בין רבין לפרס החליפה אותם הצביטה בתחת של איתן ברושי לילד נחמיאס ורבין. או הריב בין גבאי לאיתן כבל. איך מפלגת עבודה, היא, לא רק שהיא לא מועמדת לשלטון, היא אפילו לא נתפסת כאלטרנטיבה, ועלולה ללכת בשקט אל סופה, למות בלי שאף אחד ישים לב עד שמרץ תתלונן על הריח מהדירה ליד. ואת הסוף של המפלגה, אם הוא יקרה, אנחנו לא יכולים למנוע. מה שאנחנו כן יכולים לעשות זה לגרום לו להיות גדול ושמח. קדימה, קדימה. אם זה מה שנגזר על מפלגת עבודה, בואו נעזור לה ללכת בגדול. לסיים בגרנד פינאלי. כמו בסרטים. כמו שצריך. אבי גבאי חוזר לבזק, והדבר הראשון שהוא עושה כמנכ״ל זה להניח איתן כבל תת ימי. הלך, הלך. הלך, הלך. האינטרנט שלך טס. אני רואה שהסוף של מפלגת העבודה זה יותר כמו הסוף של הסרט רוקי. כן, כי הם, נכון, למרות שהם חבולים, והפנים מפוצצות ומלאות בדם, והם עייפים, והם לא נושמים, והם לא רואים בעיניים, הם עדיין עומדים על הרגליים עם החמישה מנדטים, ובינינו, לא הכי מצחיק לשמוע את איתן כבל צועק, אדריאן! אדריאן! היא שחטה אותי! אדריאן! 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 איתן כבל יהיה בדיוק את אותו הסוף, כמו שהיה לו בשלגיה ושבעת הגמדים. הוא ניסה להדיח את שלגיה, והיא מקמה אותו, גמד 9. לא נכנס להגדה. הגמד שלי זה חתרני. זה לא יקרה, אבל אפילו אם בסוף השמאל היה עולה במרכבת אש שמיימה, ביבי היה מסתכל עליה ואומר, גם אני רוצה כזה מטוס, תשיגו לי עוד 600 מיליון שקל. כמו במשחקי הכס, דרקון אחד מהשלושה הופך להיות הלך לבן, ומיד מתברג עם כל האשכנזים בצמרת הליכוד. כמו בסיום קורס טייס, הם יעמדו כולם במעגל, ובמקום להעיף את הכובעים שלהם, כל אחד יעיף את מי שהצביע לו, איש אחד, הופה! בסוף, בסוף, אמיר פרץ מארגן לכבוד מפלגת עבודה, מתח כבוד של כיפת ברזל, ורק בגלל הטילים האלה שעפים באוויר, עוד שני מנדטים עוברים מהשמאל לגנץ ולביבי. אני לא מבין אבל באמת למה לא עושים במפלגת עבודה סוף מפואר כזה כמו שעושים בדברים, אתה יודע, מרימים זיקוקים בטירוף, כאילו, בשביל מה שלחו את חיליק בר לסין אם הוא לא חזר עם כמות זיקוקים אדירה? מה הוא עשה שם כל כך הרבה זמן? אני שוב בטוח שזה לא יכול לקרות, אבל אפילו אם בסוף השמאל היה נעלם, זו תהיה המתנה הגדולה לביבי. גם על המתנה הזאת, כמו תמיד, הוא לא ידבר. אתה מרגיש אחריות למחנה, זה יפה, נכון? מקסים. אבל יש לי שאלה, אהוד ברק, אתה הרי גאון, ואני שואל אותך שאלה מתמטית, איך יכול להיות ש-24 פלוס אבי גבאי שווה כמעט 6? עכשיו אתה צוחק, אתה המלצת לכולה? אסור לי לצחוק מהדברים, בטח לא מאבי גבאי, שאני באמת מעריך אותו מאוד, אני ואימא שלו היינו יחידים שתמכנו בו בהתחלה. וגם עכשיו. זה ניכר, זה ניכר. בגילי. ועכשיו נשארת לבד. אנחנו מתקרבים למצב שאנחנו תלנו. ועכשיו נשארת לבד, אימא שלו התחרתה. אני מוכרח להגיד לכם, בלי צחוק, אתם יכולים להמשיך לחייך, אבל הוא איש רציני מאוד, וחבל מאוד שזה מה שקורה לעבודה. היה מאוד שמח בפריימריז של העבודה, אני ראיתי באיזה מקום אבי גבאי, הוא הגיע לקלפי, וכולם נלהבים, צעקו לו, או-אה, מי זה בא? מנכ״ל קק"ל הבא? אוקיי, תודה רבה לכם. עשינו מה שיכולנו כדי לעזור למפלגת העבודה, לפחות לסיים בגדול סיום מפואר למפלגה מפוארת, ומי שעוד ירוויח כמובן הוא בני גנץ, שיוכל להוסיף עוד גופה לקאונטר שלו בסרטון.